סווי דף סמך. אמרנו במשנה שאם התינוק היה מכיר את אמא שלו והוא לא מוכן לינק מאישה אחרת אז הוא צריך לשלם לה אבל כופים אותה והיא מניקה אותו ושלא יהיה סכנה. עד כמה חודשים? באיזה גיל אתה כבר יכול להגיד שהתינוק הזה מכיר את אמא שלו ולא מוכן לינק מאחרת? עומר אור ועומר אביר מברה ועומר אב שלושה חודשים לפני כן הממוצע של האנשים לא מכירים ושמואל אמר שלושים יום ורבי צרוק אמר רבי יוחנן חמישים יום אמר רב שימי בר הבעיה הלכה כי רבי צרוק שמע משום רבי יוחנן שמחמישים יום ממוצע של התינוקות כבר מזהים את האמא מי שלמר רבי רב יוחנן כל אחד ואחד כחורפי יש תינוק יותר ממהר ויש תינוק קצת יותר מאחר אבל אלא לשמואל כי הגבנה ממשכחת לה האם יכול להיות שכבר תוך שלושים יום הוא מזהה את אמא שלו? כי עטא רמי בר יחזקאל אמר לא תתינו אל תקשיבו להנק לאלי דחי אל יהודה אחי משמי דשמואל זה לא נכון אחי אמר שמואל כל זמן שמכירה כל תינוק ותינוק אם אנחנו כבר יודעים שהוא מזהה את אמא שלו אז מחייבים אותה להעניק אותו. ההיא דעתה היא לקמי דשמואל היא לא רצתה להעניק אמר לי לרב דימי בר יוסף זילבטקה, לך תבדוק אם הוא מזהה אותה. אז על עוטווה בדרד אינה שהוא המיד, הושיב אותה בשורה של נשים ושקלה לליברו לקח את הילד וקומהד ארלי עלי הוא הביא אותה, את הילד לפני כל הנשים אחת אחת. כמעטה לגבה כשהוא הגיע אליה, הוות קומה סבל כבשתי כבשתין היא לעין המיני. היא כבשה את העיניים שלה ממנו כדי שהוא לא יזהה אותה אמר לה נטף עינך קום דרי ברך תקומי ותשאי את הבן שלך נטוף מה שאומר נטוף זה זקוף כאילו תזקפי את העיניים שלך תינוק סומה מינה ידה איך הוא יודע לזהות את אמא שלו אמר הרשי ברייך ובתעם הוא מזהה לפי הריח ולפי הטעם תונו רבונון יונק תינוק והולך עד 24 חודש תינוק יכול לנק מכאן ואילך זה כבר לא מתאים וכי יונק שקץ דברי רב לזור לא ראוי לתינוק לינק מעל 24 חודשים רבי שעומר אפילו 4 ו-5 שנים אומרת הגמרא פירש לאחר 24 חודש הוא הפסיק לינק כמה הפסיק לינק? שולחן ארוך כתוב שלושה ימים וחזר פה כבר כולם מסכימים כי יונק שקץ אמר מה? מכאן ואילך כי יונק שקץ ורמינו זאת אומרת אתה אומר שאסור לינק חלב של אישה ברומינו, אומרת הברייתא, יכול יהא חלב מלכי שתיים טמא, חלב של בני אדם שהם מלכי שתיים, ודינו הסברה אומרת שזה צריך להיות טמא, למה? ומה בהמה שהקלת במגע, הטומאת מגע בהמה לא כל כך חמורה, אין טומאה בבהמה בחיים, החמרת בחלבה שזה עסוק, אדם שהחמרת במגעו, לפעמים אדם הוא טמא, אין עוד איש שתחמיר בחלבו, תלמוד לומר את הגמל כי מעלה גרר הוא, אנחנו דורשים הוא טמא ואין חלב מלכי שתיים טמא אלא טהור אז לומדים מכאן שחלב של מלכי שתיים טהור יכול להוציא את החלב שאינו שווה בכל ולא הוציא את הדם שהוא שווה בכל חלב הוא לא שווה בכל חלב בהמה טהורה מותר בהמה טמאה אסור אבל דם אצל כולם הוא טמא אתה אמור לומר הוא טמא ואין דם מלכי שתיים טמא אלא טהור אין איסור לאכול חלב של מלכי שתיים ולא דם אז למה אמרת כי עונק שקץ ואמר רב שישס שעל החלב הזה אפילו מצוות פרישה אין בו מותר לכתחילה. עונה הגמרא לא קשה, עוד פריש, עוד לא פריש. אם החלב עדיין בדדי האישה, זה כי יונק שקץ. ברגע שהוא פרש החוצה, אז הוא ודאי מותר. רש"י אומר, היונק מן הדד כי יונק שקץ מדי רבנן. וחילופה בדם. בדם זה בדיוק הפוך. אם אדם עוד לא פרש, מותר לבלוע אותו. אם הוא כבר פרש החוצה, עשו. כי לטניה דם של גבי כיכר גוררו ואוכלו אבל כל עוד שהוא בן השיניים מוצצו ואינו חושש. אמר מה רבי יהושע אומר אפילו ארבע וחמש שנים ואותניה רבי יהושע אומר אפילו חבילתו על כתפיו עדיין יכול להמשיך לנק עונה גמרא הידי והידי חד שיעור ההוא שבגיל ארבע וחמש הוא כבר יש לו חבילה על הכתפיים. אומר רבי יוסף הלכה כרבי יהושע שהוא יכול לנק עד ארבע וחמש שנים כמובן כמו שהגמרא אמרה כל עוד שהוא לא הפסיק באמצע. טניה רבי מרילוס אומר גונח אדם שיש לו כאב לב. יונק חלה בשבת. מה איתם? היונק זה איסור מפרק, אבל זה בצורה של קהילה אחר יד. במקום צערה לא גזרו רבנן. אומר רבי יוסף הלכה כאבי מרינוס. תניא נח ומשגליה אומר צינור. צינור שאמור לקלח מים מהגג מרזר. שעלו בו קשקשים, עשבים כאלה שסותמים אותו. ממאכן ברגלו בצנעה בשבת ואינו חושש. מה איתם? כי כיוון שהוא עושה את זה ברגל זה מתקן כלאחר יד זה שינוי. במקום סיידה לא גזרו ברבנן. אז גם כאן, עומר רב יוסף, הלכה, כנחו מישגליה. פירש לאחר עשרים וארבע חודש וחזר, כי עונק שקץ. כמה זמן הוא פירש? עומר רבי אלי בר חביב ועומר שמואל, שלושה ימים. היא כדאמרת, תונה רב יהודו בר חביב וקמי דשמואל זה ברייתא, שאומרת שלושה ימים וכך נפסק. טונר רבו לא מנקת שמת בעלה בתוך עשרים וארבעה חודש. היא רוצה להתחתן. אומרים לה לא. הרי זו לא תתערס ולא תינשא עד עשרים וארבעה חודש דברי רב מאיר כדי שמא היא תתעבר ותיאלץ לגמול את הבן שלה ואבא שלו לא נמצא והבעל החדש לא יממן לו ביצים וחלב והוא יסתכן ורב יהודה מתיר בשמונה עשר חודש מספיק לתינוק בכך אחרי זוג כבר יכול להיגמל אמר רב נתן בר יוסף הן הן דברי בית שמאי הן אין אין דברי בית הילל שבית שמאי אומרים עשרים וארבעה חודש ובית הילל אומרים שמונה עשר חודש אמר רב אנשים בבית אני אכריע לדברי העומר עשרים וארבעה חודש מותרת להינשא ב-21 חודש אפשר להתחתן כבר בשלושה חודשים לקראת הסוף לדברי העומר בשמונה עשרה חודש מותרת להינשא ב-15 חודש למה? כפי שאין החלב נעקר אלא לאחר שלושה חודשים ולכן אם היא תתחתן אחרי 21 חודש כשיגמרו כשיג... ה-24 חודשים רק אז היא תגמול את בנה עומר הוא להלכה כרב יהודה ואמר לי מרו לי התיר רב חנין הנושאת לאחר חמישה עשר חודש אריסי דאבייה עטא לקמא דאבייה אמר לו מה הוא ליירס האם מותר לי להירס אישה בתוך חמישה עשר חודש ל... לילד שילדה אמר לו חד ולרמיה ורב יהודה הלכה כרב יהודה ועוד בית שמאי מבית הלל הלכה כבית הלל ששמונה עשר חודש ואמרו לה אמר רב יהודה ואמרו לה מרוק ולי התיר עוד פעם ואמרו לה הלכה כרב יהודה ואמר מרוק ולי התיר רב לאחר חמישה עשר חודש כל שכן דעת רק ליהרס, אתה לא עומד לשאת אותה. טוב, כי יעדת לקמא לרבי יוסף, אביה בא לרבי יוסף, אמר לו ככה וככה פסקתי. אמר לו זה לא נכון. רב ושמואל דאמרת אביהו צריכה להמתין 24 וארבעה חודש חוץ מיום שנולד בו וחוץ מיום שהתארסה בו. אז אביה רדף אחרי ההריס הזה כדי לתקן, להמיד אותו על הטעות. רעד בתרי תלת פרסה ואמר לה שהוא רדף פרסה אחת אבל זה היה בכל ולא אדרחי, לא הצליח לתפוס אותו. אמר רבי, היי מילתא דאמור רבנן אפילו ביאתא בקוטחא, אפילו את ההלכה הפשוטה של ביצה בקוטח, לא לישרי איניש במקום רבי. זה לא משום דלא זה הבקירותא, לא בגלל שזה נראה כ כמו חוצפה, כי אפילו אם רבו מוחל על כבודו, הוא מתיר לו, אפילו אוכל לא יורה, למה? אלא משום דלא מסתייע מילתא, כיוון שרבו אצלו אין לו סייעתא נשמע אליך ונכון. אומר אבי על עצמו דהו ענו, אבי גמיר נאלה להוד הרב שמואל. וידעתי את ההלכה הזאת, אפילו אוכל לא מסתייע לי מילתא, למי מה להגיד את זה בזמן וטעיתי. תונו רבונו, נתנה בנה למנקת, או גמונתו, או מת, מותרת להינשא מיד. רב פופר ורבו נברי רב ישוע סבור למי ודובדקיה המתנית. שכיוון שהיא כבר גמלה את הילד, היא יכולה להתחתן. אמרה לו, האי סבתא? בדידי אביהודה ואסר לי רב נחמן. שאתה מראה, הנה בו רב נחמן שר עלו לבריש גלותא. במשפחה של הריש גלותא הם היו שם אלמנות, הם היו סוחרים מיניקות, נותנים להם להניק את הילדים, ואז אלמנות, רב נחמן התיר להם להתחתן. זאת אומרת, אמרה שיינה בריש גלותא דלא הדר בהו. אין שום מנקת מי מינקת תעשה עסקה עם המשפחה של הריש גלותא ותבטל את זה, כי הם אנשים מאיימים, מפחידים. אז לכן ודאי אין ספק, אין חשש שהילד יישאר בלי הנקה. אבל במשפחה הרגילה אי אפשר לסמוך על המלאקת, כי אולי תתחרט יום אחד. אמר לו רב פאפי והתון לא תסברוה מאוד לטניה, אתם לא הבנתם את זה לבד? כתוב בברייתא, הרי שהייתה רדופה ללך לבית אביה, הייתה איזה אחת נשואה, כל הזמן הייתה בבית אביה. או שהיה לה כעס בבית בעלה, או שהיה בעלה חבוש בבית האסורים, או שהיה בעלה למדינת הים או שהיה בעלה זקן או חולה או שהיה לה הוא וזקנה, העילונית קטנה. והמפלת אחר מיתת בעלה, שהיא כבר ודאי לא בהיריון, ושאינה ראויה לילד, הכוונה שאין לה רחם. כולן צריכות להמתין שלושה חודשים, דברי רב מאיר. למרות שהם בטוח לא בהיריון. רב יוסי מתיר לי, ירס ונינשא מיד. ואמר רב נחמן אמר שמואל, הלכה כרבר בגזירותיו, כל פעם שרב מאיר אומר דין דרבונו, פוסקים כמוהו. אז זאת אומרת, לא מחלקים. אמרי לי, ליה, לב, לבה דעתי. זאת אומרת לא זכרנו את הנקודה הזאת. והלכתה, מת, מותר לה להתחתן. גמלתו, אסור. מר בר רבשי אמר, אפילו מת נמי אסור. דילמקתללי ואזלם סבא אומרת אמר באמת היה סיפורה ועובדה וחנקתי, אבל אי אפשר ללמוד מהסיפור הזה, ולא היא. האיש שותה הבית. כן כזה דבר, לא הלאה דלאהב דנשא דחנקל בנאי. תנו רבונו, הרי שנתנו לבן לה, להניק, הרי זה לא תניק אם הוא לא בנה. ולא בן חברתה, היא מחויבת רק לבן הזה. פסקה כמעה, הביאו לה קצת מזונות אוכלת הרבה על חשבונה, כפי שנראה עוד מעט, כיוון שזה כלול בשכר של ההנקה. לא תאכל לימוד דברים הרעים לחלב. טוב, אומרת, רעשת בנה אמרת לא להעניק ביחד עם הבן שהיא אמורה להעניק. בן חברתה מבעיה? אפשר היה לחלק. מהו לתאם את בנה הוא דחי סילויה? ממציה לטפי, יותר ממה שיש לה. אבל בין חברתה היא לאו דאווה למותר, לא אביה ממציה ליה. כל משמע לא שאף על פי כן עשו. פסקה קימה אוכלת הרבה על חשבון מי מהאיכה עומר רב שישס משלה. לא תוכל ללמוד דברים הרעים, מה הנינו? עומר רב קנא כגון קשות וחזיז ודגים קטנים ואדמה. אביה אמר אפילו קרא וחבושה. רפופה אמר אפילו קרא וקופרא. קרא זה הרך שגדל סביב הדקל. רב אשי אמר אפילו קמך קמך ראש אמר קותח, והרסנה, דגים מטוגנים בקמח וציר ושומן שלהם. מיניהו חלק מהדברים האלה פסקי חלבה הם עוצרים את החלב, מיניהו אחרי ומקלקלים את החלב. הוא מסיים את הגמרא ואומר דמשמשה ברכיה, אבל הוא בונה נכפה. פנים נכפים. דמשמשה על ערה, אבל הוא בונה שמוטה. שמוטה ראשי אומר צוואר ארוך, זה מום. דדרכה על דמה דחמרה אבל הבאנה גירדנה, גירדנה רש"י אומר אדם שנמרץ שערות ראשו, דאכלה חרדלה אבל הבאנה זלזלנה, רעבתנים, דאכלה תכלן זאת שאוכלת שחליים אבל הבאנה דולפנה, כל הזמן העיניים שלהם דולפים דמעות, דאכלה מונינה, עד שהיא אומר, הורגלה לאכול דגים קטנים אבל הבאנה מציצה עיני עם עיניים קטנות מציצי רש"י אומר, עיניו פורחות ונעות תמיד. דאכלה גרגושתא, שזה אדמה, האבלה בנה מכועריה. דשתיה שיחה, האבלה בנה רוחמה בנים שחורים. דאכלה בישרה ושתיה חמרה, אבל באנה בריה בריאין. דאכלה ביצים, האבלה בנה אינגה. אינגה זה עם עיניים גדולות. דאכלה כברי דגים, האבלה בנה חיננה מלאים חן. דאכלה כרפסה, אבל בנה זיו דן עם זיו. דאכלה כוסברתא, האבלה בנה בישרניה. ואכלה אתרוגה הבלו בני ריחנה, בנים עם ריח טוב. בארטה דשבור מנכה אכלה באמה כשהייתה בהיריון, אמא שלה אכלה אתרוגה, אתרוג, ואבו מסקלו לקמאי אבוה בריש ריחנה. <עד>, עד כאן דף סמך.